סעיף סמר משיבת נפש. כל הבלבולים של כל אדם שמתאווה לכל התאוות, ואף על פי כן, רוצה לידע או להבין הכל בשכלו המגושם. ובכל פעם קשה לו כמה קושיות על השם יתברך ועל הצדיקים. מה קורה? הבן אדם מתאווה לכל התאוות שבעולם. כן? איך אמרו חז"ל? עושה מעשה זמרי, הוא מבקש שכר כפנחס. הוא עכשיו מתאווה לכל התאוות, והוא רוצה בשכל המגושם שלו להבין את כל המהלכים של הקדוש ברוך הוא, להבין את כל המהלכים שהצדיק רוצה איתו, ולהבין בשכל המגושם שלו איך הכל עובד, ואם יש לו קושייה, אז הוא לא מוכן לוותר על השכל שלו. השכל שלו מבחינתו זה, איך אומרים, הפוסק האחרון, מה? כן, זה... זה הפוסק האחרון, השכל שלו. עכשיו, על איזה שכל הוא מדובר? הוא על אחד שהשכל שלו מגושה, מתונף. עכשיו, יתרה מזאת, דיברנו על כך בשעתו, שרבנו מספר במעשה מהחכם וטעם, רבנו אומר שהמקראית נשליך מעשה החכם ונספר במעשה הטעם. כן? אז המעשה מהחכם וטעם, בסיפורי מעשיות, יש שם 13 מעשיות. כן? השלוש עשרה מעשיות הם כנגד השלוש עשרה מידות של רחמים, שרבנו המשיך אותם מהשלוש עשרה מידות של רחמים, שזה השם, השם, אין רחום וחנון, וכפיים ורב חסד ואמת. והשלוש עשרה מידות של רחמים גילה אותם משה רבנו, אחרי חטא העגל. יש משהו יותר גבוה מהשלוש עשרה מידות של רחמים. ומה הם? מה שמיכה הנביא גילה, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, זה הפנימיות של השלוש עשרה מידות של רחמים. זה בזוהר הקדוש אומר, זה נקרא שבחה דעתיק יומין, זה השבח של עתיק יומין. זה השלוש עשרה מידות. זה מה קרה שם על זה בספר, תום הנבואה. כן, כן. זה הפנימיות של זה, זה הצינורות הממשיכים, וזה האור. זה מי אל כמוך. עכשיו, הזוהר שם מסדר את הסדר שלהם, ויוצא שהמידה התשיעית במי אל כמוך, וזה, ותשליך במצולות ים, כל אחד אותם. מעשה מחכם וטעם זה גם מעשה תשיעי. כנגד, ותשליך במצולות ים כל אחד אותם. איפה זה כתוב? תשליך מעשה? מי אל כמוך, נושא עוון ועובר על פשע. כן. לא, כן, אבל איפה כתוב מחכם וטעם שתשליך... המעשה התשיעי, יש לנו 13 מעשיות. המעשה התשיעי הוא מעשה מחכם וטעם. באמצע המעשה, רבן אומר, וכעת נשליך מעשה החכם ונספר במעשה הטעם. קודם כל בפשטות, כדי לשמוע את מעשה הטעם, כדי לשמוע בכלל, עכשיו שמיעה, שאנחנו מדברים על שמיעה, היא קבלה. זה איך אומר השפתי חכמים, ולא שמעו אל משה מכל צירוך המעבודה קשה, שמיעה היא קבלה, הם לא קיבלו דבריו. זה לא שהם לא שמעו, הם שמעו בדיוק טוב מאוד. כל מילה הם שמעו. זה לא שהוא היה רחוק, או שהם לא שמעו מה הוא אומר, לא הייתה קליטה. הם שמעו בדיוק מה הוא אומר להם. עכשיו, מה הם לא שומעים? אומר רש"י את התנחומין של משה רבנו. ולמה? אומר התרגום יונתן, מקפידות רוחה, מרוח קפדנית. אם משה רבנו היה בא להם במסר של... נותן להם בראש, מה שנקרא. גיבולי שלד, זה טוב. זה טוב, זה אמנו. לזה מאמינים, זה שהשם שונא אתכם, והשם רוצה להעניש אתכם, זה רציני. מה מספר להם? השם אוהב אתכם, ויוציא אתכם אל ארץ רחבה, והולך לתת לכם זה. עזוב, זה לא... על מי אתה עובד? איך אומרים? על מי, מה? ולא שמעו על משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אז הם שומעים את המילים, הם לא מקבלים את זה. אז כדי לשמוע את מעשה הטעם, שזה מה שרבנו רוצה ללמד אותנו, שהוא הולך ומודיע לנו את זה ממקום מאוד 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 גבוה, וממקום מאוד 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 עמוק. אנחנו לפני כן חייבים להשליך את מעשה החכם. וזה הפירוש, ותשליך במצולות ים כל אחד אותם. דיברנו על זה שהמצולות ים, מה זה המצולות ים? מחשבות. מה? מחשבות. מה זה המצולות ים? מה מסמל הים? מה
קודם כל. רגע, רגע, בואו נלך שלב שלב. ים זה חוכמה, לא? מה? ים זה חוכמה, לא? ים החוכמה. ים החוכמה. מה זה מצולות ים? רגע, אבל לפני, בואו נלך... רבא הלך לארץ ישראל, אז הוא אמר לו... שנייה, שנייה, אני חי... לשכוח את מה שלמדת בבבל, שאופסור תורת ארץ ישראל, אז השלחת את התורה הזאת, תוכל לקבל את תורת ארץ ישראל, נכון. כדי לזכור, כדי ללמוד תורת ארץ ישראל, אתה חייב לשכוח את זה. אבל בואו נלך עכשיו שלב שלב. מה זה המצולות ים הגשמי? מה זה המצולות ים הגשמי? זה כל המדעת, לא? הגשמי. תעבור. הגשמי. אתם רוצים מהר מדי. סכנה ומשליות? מה? סכנה, בערך. לא, מצולות ים. כל הים. עמקי הים, יש עמקי הים, שלשם, הוא לא האמין לי שיהיה מרק. אמרתי לו, אלוהים, אני חושב שאני יודע עליו. ולא שמעו אל הארון. הוא לא האמין, אמרתי לו, יש מרק. מה? לא, בא זה לרחם. זה בורא פרי אדמה. הברכה זה בורא פרי אדמה. כן, לא, זה פרו. פרו. אל תדאג, לא יהיה חשבון לך. זה קלות. זה קלות במה. אז מצולות ים, זה עמקי הים, כשאנחנו מדברים על עמקים, יש בים עמקים של גם עשרות קילומטרים. אנחנו מדברים על עכשיו, על משקל של מים אדיר. שם זה שעשו רק המצולה שהם בדגים, שם אין דגים, שם אין חיים, ואפילו צוללת לא יכולה להיכנס לשם, כי היא תימחץ מהלחץ האדיר שיש שם. זה המצולות היום, במילים פשוטות. לאן צריכים להשליך את כל החטאים? לאן צריכים להשליך את החוכמות? מה זאת אומרת מצולות ים? אז הים זה ים החוכמה. והמצולות ים זה מה זה? זה עמקי עמקות מחשבתו יתברך. איך זה נקרא בלשון הזוהר? מוחז טמאה. זה פנימיות מחשבתו יתברך, שלשם אף אחד לא יכול להגיע חוץ ממי. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, כשלוויתן רעב מרתיח כל מימות שבמצולה. אז הלוויתן מסמל את מי? מה? צדיק. או, הלוויתן, יפה. התפארת שלמה אומר שהצדיק יסוד עולם נמשל הלוויתן. למה הוא נמשל הלוויתן? היות והוא גורם לכולם להתלוות לקדוש ברוך הוא. לוויתן זה בלשון עתה ילווה אישי אליי, כן? לוויתן, אומרת קדושת לוי, זה מסמן את מידת האהבה. אז הצדיק יסוד עולם, רק הוא זוכה להשיג את הדעת הפנימית הזאת, והוא בא ומספר לנו, תראה מה ימקוד מחשבתו יתברך. אז הבן אדם עכשיו רוצה לשמוע את זה, אבל איך הוא רוצה לשמוע את זה? עם מה? עם השכל שלו. אם אתה בא עם השכל שלך, אתה לא יכול לשמוע את זה. השכל שלך יפריע לזה, אתה לא מבין? הוא יפריע לזה. אז אתה תגיד, למה התכוון? אולי אני התכוון לזה. לא התכוונתי לזה. לא לזה התכוונתי. למה התכוון המשורר? לא התכוונתי לזה, התכוונתי למשהו הרבה הרבה יותר גדול ממה שאתה חושב. אז כל מה שאתה נשאר עם השכל העצמי שלך, וזה יכול להיות אפילו שכל תורני, זה שכל של תורה, אתה לא יכול לשמוע את מעשה הטעם. לכן רבן אומר, וכעת תשליר מעשה חכם, ונספר במעשה הטעם. שזה עניין שלו, אתה תשליר במצולות הים חופת אותם. כן, שזה המידה התשיעית וכו'. טוב, זה דיברנו על זה בשעתו. כן, אז זה דיבטלות, לא? היה מתבטא. כן, שהוא לא קורא לסיפור המעשה אותו, לא קורא לחכם רשע. שהוא היה... כן. יכול לקרוא לו רשע. הוא בהתחלה חכם. כן, כן. קורא לו חכם. עכשיו, כל הרשעות שלנו, כל המעשים, הכל, זה מתחיל ממה? מהחוכמות שלנו. אם היינו משליחים את החוכמות שלנו, היינו יכולים באמת... זה לא אומר שהחוכמות מגיעים לכל הטעויות. לכל הטעויות וכל המכשולים. זה לא מוכנית פגור. פרי האדמה. הרב אמר שהצדיק נמשל על הלוויתן. אז יש זמן שהבורא משחק עם הלוויתן, נכון? כן. אז זה הוא משחק, זאת אומרת... לוויתן זה יצרת לשחק בו.
אומר רב צדוק בדרוש לפורים, שמה זה לוויתן שיצרת? למה הקדוש ברוך הוא יצר את הצדיק יסוד העולם? כדי שיתעורר השחוק של העתיד לבוא. כתוב, אז ימלא שחוק בינו. הרי מה תפקידו של הלוויתן? לגרום לכולם להתלוות לקדוש ברוך הוא. לכן הצדיק, במי הוא מתעסק בעיקר? עם מי הוא מתעסק? עם הכי גרועים. למה? כי זה מצחיק. תבין שהגרוע הזה התלווה לקדוש ברוך הוא, זה קטעים. עכשיו יש כאלו אנשים, צדיקים וקדושים, הם לא כל כך מעניינים את הצדיק. למה? זה בדיחת קרש. תבין. מה מצחיק? הוא אומר, בוא הנה, תראה, הארס הזה התקרב לקדוש ברוך הוא, איזה קטעים. נכון? לכן, אתה רואה שמשה רבנו, יוסף עם מי מתעסק? עם בני השפחות. משה רבנו עומד מה הוא מחפש את הערב רב לקרב אותם. דוד המלך, והתאספו אצלו כל איש מצור וכל איש מנשה וכל איש מר נפש. וכל איש מר נפש, שאתם עוד רובן. והיו להם 400 איש. בקיצור, הוא הולך, הוא אוסף דווקא, אינו מעניינים אותו. למה? כי הוא רוצה שיתגלה הצחוק הזה כדי לעתיד לבוא. אז ימלא שחוק בינו. וכמה שהוא במקום יותר נמוך, ואני מרים את המקום הנמוך הזה, אז בעצם חיברתי את המקום הכי נמוך עם מה? עם המקום הכי גבוה. זה הלוויתן, זה התפקיד שלו, שכולם יתלוו לקדוש ברוך הוא. טוב, בואו נחזור לענייננו. אז אומר, רבי נתן, כל הבלבולים של כל אדם שמתאווה לכל התאוות, ואף על פי כן רוצה לדע ולהבין הכל בשכלם גבושה. או רוצה את אהבת ממון וכבוד ונשים ומה לא, הכל. הכל, הכל, בכל, מכל, כל. ולא מסתפק בכלום. והשכל שלו, מה זה מגושה? חתיכת... כן. יש לו גושיות. כן, יש לו גושיות. כן, השכל שלו זה חמור עם כל ההידורים. אומרים שהערבים מסתובבים עם חמור. אתם יודעים למה מסתובבים עם חמור? שיהיה למי להתייעץ. כן, אז הוא עכשיו בטוח, הוא יודע, הוא מבין, וחבל על הזמן. מצד אחד, הוא הסרט שלו מגושם, ובכל פעם קשה לו כמה קושיות על השם יתברך. באמת קושייה. באמת קושייה, הסרט המגושם שלו קשה לו. איך אומר הקדוש ברוך הוא? כי לא מחשבותי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, כי גבו שמיים מארץ. כן? ראיתי שכן, בפירוש על יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו וישוב אל השם וירחמיהו ואל אלוהינו כי ירבה לסלוח. אז הוא שואל שם, כתוב, דרשו השם בימצאו קראו בהיותו קרוב. למי הוא מדבר, הנביא? לאלו שדורשים את השם. דרשו השם בימצאו קראו בהיותו קרוב. הוא מתייחס למי? לדורשי השם, לעובדי השם, אלו שמחפשים את השם. ומה אומר תכף מיד? יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו. רגע, איך נכנס פה הרשע בכלל? וישוב אל השם וירחמיהו, ויהיה לאלוהינו כי ירבה לסלוח. מה נכנס הרשע פה לתמונה? הוא אומר שם, פירוש נפלא, הוא אומר, דרשו השם בימצאו, קראו בהיותו קרוב. נכון, זה מתייחס לדורשי השם. אבל לרשע יש דרך תשובה. והוא בטוח בדרך התשובה שלו, שלפי דרכו, חבל לי על הזמן. ומה הוא אומר? יעזוב רשע דרכו, שהרשע יעזוב את הדרך התשובה שלו, וישאב את מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמיהו ואל אלוהינו כי הרבה לסלוח. להשם יתברך את הדרך התשובה שלו, ולחש את הדרך התשובה שלך. הדרך התשובה שלך זה אתה יצרת אותה. זה לא דרך התשובה של השם בכלל. זה השכל המגושם שלך יצר דרך תשובה. ואתה בטוח עכשיו, על פי דרך התשובה שלי, אין לי תשובה. אז אומר, תעזוב את הדרך התשובה שלך, ואת המחשבות אבן שלך, ותשוב אל השם, כי הרבה לסלוח. כן? כן? רבי נתן, המילים האחרונות של רבי נתן, לפני הסתלקות שלו, מה היו? חנון המרבה לסלוח. אגב, זה גימטיה נתן. חזר בלי סוף, חנון המרבה לסלוח, חנון המרבה לסלוח. וזה המהות של רבי נתן. יש את ה... אז כמו שאמר, הצדיק בא ומגלה לנו שכל מאיפה? מהמצולות ים, מהעמקות מחשבתו התברך, מהמוחס תימא, מה שנקרא. ואתה בא עם השכל המגושם שלך, מילא אפילו לא שכל מזוכח, שכל מגושם, מלא תאוות, אז מה נשאר? מי מקשה על מי? יש פה קושייה בכלל? לא מתחילה קושייה, זה בדיחה, זה לבכות, לא יודע מה לעשות. הוא מקשה עליו, זה אין פה קושייה, לא מתחילה קושייה, כן?
אז לכן, אז, ובכל פעם קשה לו כמה קושיות על השם ברבן הצדיקים, ואפילו אם קשה לו קושיות על עצמו, כלום באדם בא עם קושיות על עצמו, תשמע, עשיתי כך, נעשה כך, הייתי צריך להיות כך, זה שווה זה, אם כן, הייתי צריך להיות פה, ומה קורה איתי? יש לו קושיות על עצמו, שקשה לו על עצמו, איך אתה רוצה להתפלל בכוונה והתלהבות, ועלו בשעה הקודמת עשית כך וכך? עכשיו דיברת על השונה, מה אתה בא להתפלל? עכשיו פגמת בברית, איך אתה בא להתפלל? עכשיו הסתכלת על כל ה... בדקת ברחוב את כל ה... של הרב, ואתה אומר, נו, באמת. הוא בא עכשיו עם קושיות, מה שנקרא. הוא בא עם, עם, עם מתמטיקה, אני קורא לזה, כן? עם חשבונות. על פי המתמטיקה שלו, הוא צודק. אבל יש פה מתמטיקה אחרת, יש פה משהו אחר. כמו שאמרתי, כלל גדול. אם יש חסר לך נעלם בתרגיל, ואתה לא יודע מה הנעלם, אתה לא יכול לפתור את התרגיל. אנחנו צריכים להבין שהנעלם העיקרי, אין לנו אותו. למי יש אותו? לצדיק. הצדיק בא ומגלה לך, בוא, זה הנעלם. והפתרון זה, השתבח שמו לעד. תרשום, תרשום. אבל איך הגעתי להשתבח שמו לעד? הפתרון זה אשרנו, אבל אני הגעתי לאוי לנו. יצא לי אוי לנו. אוי, הסתבחתי איתו לעד. אוי, הסתבחתי איתו לעד. הסתבח שמו, הסתבחתי איתו. היה לי, כמו שהרק הזאת, שבתי איזה שגורו עליו, אמר לי, עם ישראל ומשה רבנו, סבול הים, סבול הים. ועיסאו, ועיסאו. לאן הם הולכים, הרב? לאן בואו עולם הולכים? ילכו לים. ומה יש בים? ומה יש את כל הדברים שאתה לא מבין? איך ים? אני רוצה שאתה תיכנס לים. לא, לא לים החוכמה, לים של כל התאבות וכל... שם אני רוצה אותך, תיכנס לשם. דבר על בני ישראל ועיסאו, אומר הזוהר, אומר הזוהר, אבל עיסאו הזה, לאן ניסו? לאן ניסו? לים? אלא הכוונה שם זה לא בעיסאו בלשון נסיעה גשמית שאני עוזב מקום גיאוגרפי אחד ומתקרב למקום גיאוגרפי אחר. אלא הכוונה בעיסאו שתיסעו מהתפיסה שלכם שעכשיו אתם מבינים שיש שם הוויה, רחמים. אבל איזה רחמים אלו? זה שם הוויה? זה רחמים, לא, זה רחמים פשוטים, זה רחמים מצומצמים, זה רחמים בתוך גבולות. ותיסעו לעד לבחינה שנקראת עתיקה, עתיק. בעתיק אתה לימין, מה זה עתיק? זה השם יתברך בעצמו, ששם אין גבולות לרחמים שלו. בקיצור, תיסעו מהרחמים הפשוטים לרחמים הגדולים. ובכוח הזה, משה רבנו נלחם עלינו, ומעין חנה בספרך. בכוח הזה, דוד המלך, הוא לא מתייאש כשבא אליו, באים אליו דואי ואחיתופל, ואומרים לו, אין לי שועתה לו באלוקים סלע, ואתה השם הסכמת עמהם, הוא לא מתייאש. למה אומר? כי הם באים אליו, עם מה הם באים אליו? עם המסר של מה? של הרחמים הקיימים בעולם. נכון, קיימים בעולם כך וכך רחמים. נכון שהשם יתברך מראה למשה רבנו יש כך וכך רחמים, ועל פי הרחמים האלו אין, אין תקווה לעם ישראל. מה משה רבנו עושה? הוא אומר, בסדר, זה הרחמים שקיימים, אבל מה? באוצר שלך חסרים? הרי חס זה השם כי לא תמנו, כי לא חלו רחמיו. אז נעשה יבוא. אז משה רבנו עושה יבוא ומייבא את מה? את השלוש סנדות של רחמים. הוא מגלה, איפה היו הרחמים האלו לפני כן? הם היו בכוח. מה הוא עשה? הוא מוריד אותם מן הכוח אל הפועל. עכשיו, כל מה שכתוב בתורה, כלל גדול תדעו, כל מה שכתוב בתורה נעשה כל הזמן. כל פעם שאנחנו חוטאים, מה עושה הצדיק? מוריד עוד רחמים עבורנו. כמובן שהרחמים האלו לא בשביל שנכתב, בשביל שתחזור בתשובה. שתת לנו... עוד אפשרות, לסלוח, כן, מה? גם להקל עלינו, את החלטה. נכון. וגם הוא מגלה לנו רחמים גדולים יותר, בעצם מה זה? תשובה קלה יותר. אתה יכול לעשות תשובה עם דבר הכי קטן. רבנו אומר לך, דבר עם השם כל יום, כמו שאתה מדבר עם החבר הכי טוב שלך, שב איתו על כוס קפה, תכין לו כוס קפה. כמה סוכר להכין לך, לעשות לך? מה? שלום, מה נשמע? איך אתה מרגיש? בוא תשמע מתיחה. תדבר את האחר, חופשי. ואתה מתקן פה כל מה שעליך לתקן, מאדם הראשון עד סוף כל הדורות, אותך וכל התלויים בך. אתה אומר, תגיד לי מה אתה...
מה עובר עליך? מילא, היית עושה לימוד קבלה, ייחודים, סיגופים, עניינים וכו' וכו'. אני יכול להאמין לזה. אתה אומר, דבר עם השם כל יום כמו שאתה מדבר עם חבר טוב, תיקונים של... גם המקובלים לא מבטיחים רק אלו תיקונים. גם קופת העיר לא מבטיחה רק אלו תיקונים. כן? כן? אין דברים כאלו, מי שם כאלו דברים. אבל בואו בערך, קרא עשרה מזמורי תהילים, תיקון הכללי, כמה זמן זה לוקח? 10 דקות. תן, פרוטה לצדקה, כמה זה? 20-30 אגורות, אני יודע. תגיד לי, מה? וזה תכין, מה? זה הגילוי שהצדיק מגלה לנו את הרחמים הגדולים יותר ויותר ויותר. אז הרחמים האלו קיימים, זה נקרא עתיק. אבל זה נאמר, ברגע קטון אז הבטיח וברחמים גדולים הקבצך. אז לאן, ועתיק יומי נקרא מזלם של ישראל. הוא נקרא המזל העליון, כידוע. לכן נאמר, בנה חיה ומזונה לאו בזכות תרתה לי המילתה, אלא במזלתה לי המילתה. זה מזלם של ישראל. אגב, האותיות מעל מזלם, מה זה יוצא? מעל מם, מה יש לנו מעל מם? נחמן. מעל מם זה נון, מעל זין זה חטא, מעל למד מם, מם סופית, נון סופית. לכן, דבר בני ישראל ואיסאו. ואיסאו זה כמעט לנחמן, עם האותיות. איסאו? כן. נחמן עם האותיות, עם האותיות. זאת אומרת, יש פה משהו גדול יותר שהולך עכשיו לנחם אתכם ולקרלות לך, זה נחמן, זה יש משה שהוא משה אותנו, ויש משה רבן שחוזר אליו בדור האחרון בצורה של רבן נחמן. והוא מגלה לך שהכל יתפח לטובה. אבל העיקר סיפר חכמים בפרשת השבוע שוינחם, אומר להינחם זה הפיכת המחשבה. זה הנחמה, להפוך את המחשבה. המהר"ל מפראג גם, קראנו לכם בשעתו, למה משה נקרא מנחם בן חזקיה? אז אומר שאין עניינו של משה בעולם הזה, אלא הוא נחמה נסתרת. מה זאת אומרת? זה לא שינוי מצב, זה שינוי תפיסה במצב. דיברנו על זה באריכות הרבה פעמים, כן? כמו רבי עקיבא, שהוא מראה להם את המציאות אחרת, ולכן הם בוכים והוא צוחק. ומה הם אומרים לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. נחמה זה לא שינוי מצב, אתה יכול להישאר באותו מצב בלגן, אבל פתאום אתה עם דעת אחרת, אתה מסתכל על זה אחרת. אז זה יעזוב רשע דרכו. תעזוב שהרשע, למה הוא רשע? כי הוא הולך בדרך התשובה שלו. זה לא דרך התשובה של השם בכלל. אתה יצרת את הדרך הזאת. לכן אתה התייאשת, מי אמר את זה? וישאב את מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמהו. ואין אלוהים נתגרבה לסלוח. לדרוש את השם בצורה הנכונה, זה מה שהצדיק מלמד אותנו. כן? בקיצור, אז גם לפעמים יש לה בידם, נחזור לסעיף שלנו. ואפילו באדם שחושיות על עצמו, אבל לא, בשעה קודמת עשיתי כאן וכך, וכייצא בזה בלבולים הרבה בלי שיעור, וכל זה נמשך מזוהמת הנחש שמבלבל דעת האדם שרוצה להבין הכל. מה הנחש הכניס בהם באדם וחווה? מה הוא הכניס בהם? הייתם כאלוקים. או, יודע טוב ורע, בוא תבין הכל, תבין הכל. מה זה עץ הדעת טוב ורע? הוא אמר לו, מזה לא לאכול. מכל הצגה נכון תוכל, ומעץ הדעת הברה לא תוכל ממנו, מה זאת אומרת? אתה יכול להבין הכל, אבל פה תשאיר מקום פנוי לאמונה. פה אל תנסה להבין את זה, את החלק הזה אל תבין. מה עושה הנחש? לא, תבין גם את זה, תבינו גם את זה. מה קרה? למה שלא? מה? למה לא? למה לא? תבין אלוקים, תבין הכל! כן. עכשיו, אדם וחווה היו לפני כן, היו תמימים, כמו שני תינוקות. לכן נאמר שהם היו ערומים, אומר התרגום חכימים, חכמים. אבל איזה חוכמה הייתה להם? חוכמה של תמימות הייתה להם. ולכן הם היו, ולא התבוששו, אומר התרגום, ולא המתינו בעיקריון. מה זה המתינו בעיקריון? לפני שאדם מבוגר מוציא משפט, עושה פה עולם, מה הוא עושה? הוא חושב שמה? שלא יהיה לפה, בוא נשווה פדיחות. ילד קטן, אין לו את זה. הוא עושה ספונטני. מה חסר לילד הקטן? אין לו את המחשבה של שאני לא אעשה פעולה או לא אוציא משפט שאחר כך אני אשלם בכבוד שלי. הם לא המתינו, לא המתינו על מה? על כבודם. כלומר, אדם וחווה היו בגדר של מה? של שני תינוקות. לכן הם גם לא התביישו בזה שהם ערומים. כמו שני תינוקות, הם היו תמימים. כן? ואז
והנחש היה ערום מכל חיית השדה, גם הוא ערום, אבל איזה ערום? אומר התרגום, חכים לביש, ערומים. יש ערום, הם היו ערומים חכמים, יש חוכמה של התמימות, ויש חוכמה של מה? של ה... הוא קומבינטור, כן? קומבינה. קומבינה. זה כמו הספורטאי הישראלי והאמריקאי נפגשים, נכון וינגט, קיצר שואל אותו, זה פה אתם מכירים, עיר הספורט אני. קיצר שואל אותו אמריקאי, כמה אתה רץ 100 מטר? הוא אומר לו, 5.5 שניות. הוא אומר לו, איך יכול להיות? השיא העולמי זה 7.5. הוא אומר לי, יש לי דרך קיצור, חבל לך על הזמן. גם פה קומבינה, עם ישראל אלופי, כן, אלופי הקומבינות. אז הנחש, איזה חוכמה יש לו? חוכמה של ערמומיות, חוכמה של חכם לרע. יש חכם לטוב ויש חכם לרע, שניהם חכמים. השאלה היא מה אני משתמש עם החוכמה, האם אני משתמש עם להיות יותר תמים, כן? בצל העולם, תמים, זה נראה להם נאיבי, זה עזוב. מה אתה לא קולט, מה עובר עליך? אז שוב, השאלה על מי אתה סומך? אתה סומך על השכל של עצמך? השכל של עצמך זה תוצר של הנחש. תוצר של הנחש, כן, זה השכל של עצמך. ואם אנחנו נשליך את השכל הזה ונקבל את השכל של הצדיק, זה תיקון של עץ הדעת. פה אנחנו מתקנים את עץ הדעת. לכן, המלחמה הכי קשה, זה על העניין הזה. קשה לנו להיפרד מהשכל שלנו, למרות שאנחנו רק סובלים ממנו, בסופו של דבר. זה אומר, זה רק סובלים ממנו, כן? עושה לנו רק צרות, רק בעשה ורק צער ורק... כן? לא יכולים להיפרד ממנו. למה? רבנו לוקח אותנו, כמו שאמרנו, לתיקון של קודם החטא, למצב של קודם החטא, כן? שזה העניין. הרבה, זה התיקון הכללי, אני חוזר למצב ההתחלתי. על ידי כל העצות של רבנו, רבנו מחזיר אותך למצב ההתחלתי. זה התיקון הכללי, זה ההתמודדות, זה לבוא עלי בראש השנה, והעיקר להאמין לרבנו. אם תגיד תיקון הכללי ותגיד, שמע, בסדר אמרתי, אבל מי יודע, לך תדע אם תיקן. אתה מבין? צריך להאמין למשהו. יש אחד אומר, טוב, הרבה אמר תיקון הכללי, אבל אני לא נראה לי זה מספיק, אני צריך להגיד מהבוקר עד הערב, איזה 1,000 תיקון הכללי כדי שזה יעזור. זה גם חוכמות. זה גם חוכמות. הרבה אמר התבודדות, אם אני לא אתבודד איזה 6 שעות עד שאני אתעלף ואני אהיה מאושפז שבועיים, זה לא התבודדות, זה לא ידע ברבנו. זה גם חוכמות. כן, זה באמונה. ואתה תפעל הרבה יותר טוב מהאור שאמר 1,000 פעמים וספק אם הוא אמר. לא. איך הרב אומר, תוסיף אפילו עוד מה שתגיד, חזק את התיקון, אומר, קלקלת הכל. נכון. זה מה שרבנו אומר, תורה קוף חף ג' שלא יתה מדברי הצדיק לא לימין ולא לשמאל. מה זה לימין? לימין זה להרחיב. כמו שאתה מבין שהקדוש ברוך הוא נותן לך מצווה לשים מזוזה על הפתח. בן אדם אומר, שמע, אני מה מזוזה אחת על הפתח? אני מעדר לשים שתי מזוזות. על מה הוא עובר? הוא מקיים מצווה? הוא עובר על איסור בל תוסיף. למה? לשיטתו זה לא מספיק. הוא עכשיו בא עם שכל אלוקי חדש. אני לא 4 פרשיות לשים בתפילין, 5. 5 שיהיה תפילין, ככה, כן? אז אין לי להגיד את כל יום את כל הכללים? יש לי להגיד כל יום, מה זה קשור? לא, אני אגיד את 20. ואם בן אדם לא אלוקי? לא קשור, לא אין לי קשור, לא. לא, זה לא קשור. אז מה זה? זה לא רק למצב הזה, כי התיקון הכללי הוא תיקון הכללי, הוא מתקן גם את שרה בנות, אבל זה בפרט לעניין הזה. זה רואה איזה פעם אחרונה, זה תשובה שאמרו, אם אחרי החץ זה הועיל, אז כל שכן שזה הועיל, זה יותר שזה גם לא הגיע למצב. אבל כמו שאמרנו, יש אחד שבא, לא, אני התכוונתי לומר, שכאילו באים לרבנו באומן, למשל, והוא עכשיו יגיד תיקון הכללי, אז בסדר, אתה אומר, אתה רוצה להגיד עוד אחד, אין בעיה. אבל מאיזה מקום זה מגיע, זו השאלה. אתה צריך פה קצת להגדיל ראש. האם אתה מגיע ממקום שאני חייב לעשות הרבה הרבה שרירים עד שאני אתעלף? עכשיו זה יעבוד. כי קשה לי להאמין, מה, עם פעולה כזו קטנה אפשר לעבוד, זה יכול לתקן. ולא שמעו אל משה, למה מקוץ רוח הוא מעבודה קשה. הוא בטוח רק עם עבודה קשה. אם עשיתי פה שרירים, אתה מבין, התבודדו אותי. כמו שאמרנו, אם זה 6 שעות לפחות, 6 שעות זה נשמע טוב, זה באמת, אתה מתעלף אחר כך. אחר כך זה יומיים לא מתעלף. אז זה עוד תקן. לפחות 6 שעות, יאללה, זה רק...
כל מיני שטויות, כל מיני שטויות. לא משנה, בלי שמות. זה לא שמות, אני מדבר באופן כללי, באופן... זה בא מהמקום, זה בא מהמקום שאנשים באים לרבנו, אבל לא זכו להשליך לשכל שלהם. כן? אז רבנו קורא לזה, אינו מקורב. אחד כזה שנשאר לו משכל עצמו, אינו מקורב. מה זה מקורב? אתה יכול... רבנו אומר, למה באים אליי ולא מאמינים בי? חבל על הכסף, חבל לנסוע לאומן, חבל, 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 חבל. אתה בא, תורח, וזה, ועושה, מוציא כל כך הרבה, בשורה התחתונה, הוא לא מאמין. אז מה קרה? כל השפע העצום הזה, אתה מאבד אותו, כי אין לך כלי לקבל אותו. אבל איך לא עוקרים את השכל הזה שעושה את הבעיות? זה על ידי זה שאני קודם כל מבין, שהצדיק מביא לי עכשיו שכל אלוקי, מחדרי חדריו הפנימיים של הקדוש ברוך הוא, ממצולות ים, וכמו של המצולות ים, אני לא מתיימר להגיע, ואין לי סיכוי להגיע, ואף אחד מאיתנו לא יכול להגיע למצולות ים, הגשמי. לים הגשמי אין לנו סיכוי להגיע, נכון? יש, יש סיכוי. אין, חזק וברוך. והוא עכשיו משדר לי מהמצולות ים, כן. עוד פעם, זה לא, עוד פעם, אל תקרא לזה כחילוב. זה שיעור, זה הרבה לעשות את זה. זה טוב לעשות את זה, אין לזה בעיה. זה לא, עוד פעם, זה לא, אל תקרא לזה. זה לא שיקרה מקרה מקרה מקרה. כן, כן. אני יודע, נהגו את זה, נהגו כל יום. ביטחו בית, נהגו את זה, נהגו את זה. נהגו את זה ששלומנו ל... אבל עוד פעם, זה לא בשביל, בשביל, תראה, אם אני אומר את זה כל יום... לא, כי כמו שאמרנו, אם זה תיקון, וזה פעולה חיובית טובה, אז אני אגיד אותה כל יום. אבל זה להגדיל תרופה למכה. או להגדיל תרופה למכה, אני אחזק את עצמי, את הנשמה שאני לא ייפול לשם, מה שנקרא. בפרט שכמו שאמרנו, יש גם הברית גם בבחינות רוחניות, כן? במחשבה וכו' וכו', כן? אבל אם אני אומר, תראה, צריך פה קצת ראש גדול יותר, לא לצייר. אבל אם אני אומר, שמע, אני אומר את התיקון הכללי, אבל זה לעצמו לא יעזור, אני חייב כל יום להגיד כדי שיעזור. אתה מבין? זה כבר מגיע ממקום של חוכמות. שאני לא מאמין שדבר כזה קטן יכול לפעול פעולה כזו גדולה. מה? כזה דבר קטן יפעל פעולה כזו גדולה? אז זה נראה לנו מדי קל. זה, איך אומרים? לא יכול להיות שזה פה מתחת האף שלי. לא יכול להיות ש, אתה מבין? זה בא מהמקום הזה. אבל אם אני אומר את זה, כמו שאמרנו, כדי להקדים תרופה למכה, כדי לחזק, כדי... חוץ לזה גם תיקון הכללי, פשוט לא, זה לא רק... זה בפרט מועיל לעניין הזה, אבל זה תיקון הכללי. יש לי גם צדקה לפני שם, אם אתה עושה לבית ולא בציון? כן. היה של הפרוטה לי צדקה, זה דווקא בציון של רבנו. לתת צדקה אפשר לתת בלי קשר, זה לא... אבל לא, העניין של הפרוטה לי צדקה, שרבנו אמר, אני אצא לו בציון, זה דווקא שם. כשאדם בא לרבנו ב... אתה מאחל לך קופה, אז לך בבית. מצוין, מצוין, למה לא? למה לא? אפשר? למה לא? בטח, בטח, מעולה. מעולה. עצמו, פרוטה לצדקה וזה, זה בציון. אבל אם אתה לא בא, אם אתה לא בא. הפעולה של הפרוטה לצדקה לפני אמירת תיקון הכללי זה דווקא בציון של רבנו. אתה רוצה לעשות את זה בבית ולשים קופה ואז לתת את זה, כמו שאמרנו, בסדר גמור, אין בזה בעיה. אחרי הכל זה גם פועל את הפעולה שלו, בלי ספק, כן? אבל יש עניין דווקא על ציון רבנו. זה דבר נוסף. זה דבר נוסף שפה יש את ההבטחה שרבנו מבטיח, שמי שיעשה את הפעולות האלו והאלו, יזכה לזה. זה כמו שאני מבין שאדם עכשיו בא לבית המקדש, הוא צריך להביא קורבן כזה וכזה, אבל התורה אומרת לו מה להביא וזה יתקן, אז אל תתחכם. ואם אומרים לך להביא קורבן כזה, אל תגיד, לא, אני רוצה להביא קורבן יותר מפואר, יותר יקר. לא, לא מספיק זה, אולי נביא שתיים, אולי... לא, אתה לא... אתה צריך להביא דווקא את זה, דווקא את זה באופן הזה והזה, לא יותר ולא פחות. כנ"ל, הצדיק בא, כמו שאמרנו, נותן לך עכשיו תיקונים מדויקים, זה מדויק, ומאיפה הוא ממשיך אותם? זה לא, הוא לא בדע את זה מליבו, הוא לא דמיין את זה, הוא לא הוריד את זה מהאינטרנט. מאיזה אתר, די בכל אתר. עוד רב, רבי אומר עוד הרבה דברים, אומר להגיד מי שדוחק בתהילים כלל, לא רק בכללים. נכון. באמת, כל אלו העצות שרבנו נותן לנו העצות, מי שרגיל באמירת תהילים. אז רגיל באמירת תהילים, מי שתורא כולם במקווה. נכון. נכון, מי שבודד כל יום. כן. אז יש הרבה עצות. כן. זאת אומרת, מי שרוצה לקיים עצות רבנו,
לא מסתכל בעשר דקות של להגיד תהילים בכלל. נכון, לא, לא אמרתי שלזה, כן, כן, ברור. כמובן שצריך להאמין במה שאתה עושה. זה, לזה התכוונתי. זה, זה אמונת חכמים, זה משהו אחר. זה לזה התכוונתי. אתה יכול לעשות, כמו שאמרנו, הרבה פעולות, ואתה לא מאמין בהן, וחבל, חבל בגדול, ואתה יכול לעשות פעולה קטנה ולהאמין בה, ולזכות לה הרבה יותר, לזה התכוונתי. לא אמרתי שזה צריך לבוא על חשבון זה. רבנו מדבר על התמדת הלימוד, רבנו מדבר על הרבה מאוד עניינים, וכל העצות האלו הן עצות שרבנו משוך אותן ממקום מאוד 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 עמוק. זה נקרא מים עמוקים, עצה בלב איש, ואיש תמונות ידלנה. מה זה איש תמונות? מי שבא, מתבונן. עם מה מתבוננים? עם מה מתבוננים? עם הלב. הלב מביא. תבוא עם לב, רבי אמר, תנו לי את לבכם. בואו נלך אתכם בדרך חדש. יש פה, תבוא עם לב. מה זה לב? אמונה. אני בא, רבנו, אני עכשיו מוסך את הלב שלי. אני בא עם הלב, אני בא עכשיו עם לב, עם תמימות. אני לא בא עכשיו, עם השכל שלך אתה תאבד את זה. מה זה השכל שלך? כמו שאמרנו, בנינו לעצמנו כל מיני אקסיומות, אני קורא לזה, כן? ועל פי זה, אז זה צריך להיות כך, וזה כך, אני לא לאבד את זה. אדרמה, פה צריכים להשליך את השכל. צריך לבוא עם לב. כן? לכן, על הלב נאמר, והלב הלב מבין. על השכל לא נאמר שעל השכל מבין. כן? ולא נתן לכם השם אלוהיכם לב לדעת. ידיעי בלב. כן? טוב, בואו נחזור לענייננו. וכן, וכל זה נמשל מזוהמת הנחה שמבלבל דעת האדם שרוצה להבין הכל, כי באמת איננו יודעים כלל. ואפילו שלמה מלך עליו השלום אמר, ואני בער ולא ידע באמות, הייתי עמך. נאמר גם בפסוק, אדם ובהמה, תושיע השם. אלו בני אדם שהם ערומים בדעת כאדם הראשון, אומרים חז"ל, ומשימים עצמם כבהמה. מה זאת להיות בהמה? מה יש בה? מה? מה זה מה? מה אנחנו משווה? מה? מה? זו שאלת שאני שואל, כשאני לא יודע, אני שואל מה? אנחנו? ברגע שאני יודע, שאני לא יודע, זה בהמה דקדושה. אני יודע שאני לא יודע. איך אתה מסתדר אבל עם השאר לא אמרו לפני כן שאדם הראשון כביכול הוא היה בדיוק הפוך מהאומה, מהחוכמה, כאילו שהאומים לדעת כאדם הראשון אחרות זה אמור להיות הפוך. נכון. לא. ערומים בדעת כאדם הראשון, ומשימים עצמם כבהמה, זה די כאדם הראשון. בשאלה שלך, אתה יודע, כלל גדול. יש כלל גדול. בתוך השאלות יש את התשובות. זה רבינתן אומר שהמן הוא, ויקראו שם אומן. השאלה היא התשובה. כן. הם שאלו מה זה, ונתנו לזה שם של השאלה. הרי האדם הראשון היה באיזה מצב? סימן התמימות. אז זה מה שהוא חזר. ערומים בדעת כמי? כאדם הראשון. כזה ערום בדעת תהיה, אז תוכל לשים עצמך כבהמה. ומשימים עצמך, ומשימים, זה לא... תרתי דסתרא, אני חוכמה לא, ועכשיו עשיתי עצמי כבהמה. תלתי, כמו מצד עצמו יש לו חוכמה. הוא יכול להיות חוכמה. כן. אבל עם זאת הוא משתמש בחוכמה בשביל מה? בשביל להיות תמים. בשביל אמונה. אני משתמש בשביל החוכמה בשביל להאמין, ולא משתמש בחוכמה בשביל להכחיש. בשביל להגיד, גם אני מבין. גם לי יש מה לומר. כן? בוא תשמע את דעתי. כן? אז זה תושיע השם. מי? אדם ובהמה. זה לא אדם לבד, זה לא בהמה לבד. כי להיות בהמה לבד זה גם לא טוב. מה זה בהמה לבד? אחד שגם מתנהג הבהמה. זה גם לא טוב. אז יש פה שילוב. זה מאוד מדויק, דבר חזן מאוד מאוד מדויק. אדם הוא בהמה תושיע שם. אם אתה באמת בא עם חוכמה של תמימות, ואתה יודע שאתה לא יודע, כמו שאומר שלמה המלך, שלמה היה חכם מכל אדמה, אומר, כבר אנוכי מאיש ולא בינת אדם לי. וכן בתהילים אמר, אבל אני בער ולא אדע, בהמות הייתי אימך. אימך. אם אני ביחס אליך, אני בהמה. נכון, זה בדיוק, יפה, זה חוכמה. תגיד מה, זה פשוט, לא? לא, זה חוכמה. זה, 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 זה ערומים בדעת, יש פה חוכמה להיות בהמה, כזאת. אני אגיד לך הרב, אני,
כשקראתי את זה, עלה לי הפחד, שכאילו, אני אומר, אם אתה זורק בשכל ואתה הולך לפי השיטה הזאת, לא שזה חשוב שלא מתיר לך לעשות מה שאתה רוצה, אבל כאילו, אתה יודע, זה מאסטר, זה פותר הכל, אז אתה אומר, בוא, אין לי מה לדאוג, נפלתי, קמתי זה, אני שולף את זה מהארסנל, אני מסודר. אז זה יכול להיות כאילו, כביכול, להפיל אותך להפקרות כזאת. יפה. זה נתגנב לגלל. יפה, שאלה טובה. התשובה לזה, רבנו הזהיר אותנו מאוד כל יום ללמוד שולחן ערוך. רבנו הזהיר אותנו...